אנחנו מוקלטים. טוב, אנחנו שבוע לפני, שבוע שעבר בעצם, השבת לפני האחרונה הייתה שבת נסו, שזה השבת, הפרשה הארוכה ביותר בתורה, ויש בה הרבה דברים, אבל עניות דעתי יש בה אחד מהשיאים הגדולים של התורה בכלל, שלושה פסוקים למעשה, וזה ברכת הכהנים, ואני אעלה את זה עכשיו לסקרין שלנו. רק שאני לא רואה את זה. זה ברח, אז סליחה, מתנצל. אוי, טכנולוגיה, טכנולוגיה. זה אמור לעבוד. משום מה, זה לא. אני רואה פה את הכל חוץ מה... הנה, הנה הוא. אוקיי. אתם, חברים, אתם רואים, תעננו בבקשה אם אתם רואים. רואים את הטקסט? יופי. תודה רבה. אני עכשיו לא יכול להעביר אתכם למיוט, כי אני מראה טקסט, אז תעשו טובה, ובינתיים תעבירו את עצמכם למיוט, מי שיודע לעשות את זה. זהו. טוב, אז ככה, הפסוקים הנשגבים האלה הם פה, וזה אחד מהטקסים המעטים שכתובים בתורה, ואנחנו עדיין נוהגים לעשות, לבצע אותם, אמנם לא כמו שהיה במקור, שהכהנים עמדו על הדוכן לפני, בבית המקדש, אבל בכל זאת יש לנו את הטקס היפה הזה שברכת כהנים בבית כנסת, ובאמת, הנה, עוד מישהו נכנס, רגע. ומדובר בעיניי באחד מהרגעים המרגשים של התפילה היהודית, של התפילה שלנו, וגם מדובר בפסוקים, אתם יודעים, אולי אסור להגיד, כל הפסוקים, הכל קדוש בתורה, ובכל זאת, בחוויה שלי, הפסוקים של ברכת כהנים הם מהקדושים ביותר, הנעלים ביותר של התורה. אנחנו נוכל פה רק ללמוד חלק קטן של... אנחנו רק נוכל ללמוד קצת על הברכה הגדולה הזאת, ואני שוקל יום אחד לעשות קורס רק על הפסוקים האלה של ברכת כהנים, בעזרת השם. אני באמצע שיעור. אוקיי. טוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם. כלומר, השם אומר למשה שאהרון ובניו, הכהנים, הם יברכו את בני ישראל בצורה כזאת. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, עד כאן הברכה. ואז אומרת התורה, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. עכשיו, קודם כל באמת הפסוקים עצמם של הברכה הם מדהימים ביופיים, גם מבחינה פואטית, מבחינת המבנה, אתם רואים שמדובר בשלושה פסוקים, לכן זה נקרא גם הברכה המשולשת, וכל פעם מתווספים שתי מילים, השורה הראשונה שלוש מילים, שורה שנייה חמש מילים, השורה שלישית שבע מילים, ו
מתנצל, יש לי קצת, עכשיו גם מישהו מנסה עוד להיכנס לשיעור. והמבנה של הברכה הזאת הוא באמת מבנה מאוד מאוד עוצמתי, וכאמור, אני מתאפק עכשיו כדי לא להיכנס למבנה עצמו והכל. מה שכן, אבל אני כן רוצה שלרגע נחשוב על המילים, ולפחות בפשט, פחות או יותר, אנחנו מבינים מה קורה פה. בעצם כל אחד משלושת הברכות, יש בו כל חלק, כל אחד מהברכות האלה, יש להן שני פעלים שנמצאים לעניות דעתי באיזשהו סוג ביחס דיאלקטי. יברכך וישמרך, יאר ויחונקה, יישא פנים וישם שלום, אוקיי? ובאמת מדובר בעצם, מי שמכיר את העץ הספירות, הנה אני בכל זאת קצת נסחף, אבל בכל זאת, מי שמכיר את העץ הספירות, אז בעצם כל פסוק יש בו מפגש בין צד ימין וצד שמאל בעץ הספירות. יברכך זה צד ימין, זה החסד, זה האהבה, זה השפע, ברכת השפע, ומשמאל ישמרך, שמירה, זה אומר דווקא ויסות, כן? לא שפע ללא גבול, שהוא מאפיין את צד ימין, של עץ הספירות, אלא ויסות ושמירה, לא להגזים, לא להציף את האדם בברכה. אז שוב, בפסוק השני, יאר השם פניו. מה זה יאר השם פניו? השם נותן לך מאור פנים, את מאור פניו, וזה נותן לך מאור פנים, זה שפע רוחני, ויחונקה, אבל זה נעשה בחן. חן זה הרבה יותר רך מאשר הערה. כלומר, למרות, גם אם אתה מבורך במאור ובאהבה ומאור פנים, עדיין יישאר לך, זה יעשה בצורה שיהיה לך חן ומשהו מאוזן גם בעיני הבריות. יישא השם פניו אליך, מצד אחד השם ייתן לך נשיאת פנים, אנחנו מיד נשאל את עצמנו מה זה אומר, ומול זה שלום. וואו, מגיעים עוד ועוד אנשים, סליחה, אני מתנצל, אני לא רוצה להשאיר אותם בחוץ. אז גם פה, לשאת פנים זה צד ימין, ושלום זה צד שמאל, שלום זה איזון, נכון? שלום יש כשיש איזון בין הצדדים, אז אתם רואים שגם נשיאת הפנים של השם, לכאורה זה צד של שפע מצד ימין, השלום זה הוויסות של השפע. עכשיו, אם אני... וואו. אם אני, אז אולי גם אפשר, אני אסביר כרגע את הפשט, יברכך השם וישמרך, אפשר לומר בהקשר של הברכות, שאולי מדובר פה בשפע גשמי, שיברך אותך בממון, ברכוש, בכל הדברים שאנחנו, אולי גם בשנות חיים, וישמרך, אבל הוא ישמור עליך מפני ההשפעה השלילית שיכולה להיות. כן, כולנו יודעים שאנשים שזכו בלוטו הם הרבה פעמים נופלים. כלומר, מי שיש לו ברכת השם, מי שברוך השם מבורך על ידי, נגיד, ברכוש קשמי, הוא זקוק לשמירה מיוחדת. שהוא לא ייכנס ליהירות, שהוא לא ייכנס לאובדן דרך. יאר השם פניו אליך, המאור פנים זה כבר רגשי, זה אולי האהבה, כי מי שמכיר בקבלה, האור קשור במיוחד לחסד, לספירת חסד,
ולאהבה, אז יאר השם פניו אליך, כלומר השם ישפיע עליך מאהבתו, ויחונקה, אבל גם פה צריך איזושהי שמירה, כי אנחנו יודעים שהשפע של האהבה ושל המיניות, של הארוס, הדברים קשורים, יכולים גם להוציא בן אדם מהמסלול, אז צריך גם את הויחונקה. והשלישי, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום, זה כבר ברמה רוחנית ביותר, שהשם נושא את פניו אליך. אני חושב שהפסוק הקשה ביותר להבין אותו, זה הפסוק האחרון. אנחנו מבינים פחות או יותר מה זה ברכה, אנחנו מבינים מה זה הערה ואהבה, אבל מה זה בעצם אומר שהשם מאיר את פניו אלינו? ולכן, באמת, השפת אמת עוסק בעיקר בפסוק השלישי הזה, מה זה אומר שהשם נושא פנים למישהו? מה המשמעות של זה? עוד בקצרה אני רוצה לומר, ברשותכם, כדברי מבוא, ואז אנחנו נתחיל, שאנחנו עסקנו לא פעם בשיעור הזה של השפת אמת, בשאלה הענקית, מה תלוי בעבודה הפנימית של האדם, ומהו חסד, שפע שמגיע מאיזהו מקור אחר. רבים מאיתנו מתלבטים בשאלה הזאת, מתייסרים בשאלה הזאת. אני עושה המון המון דברים כדי להתקדם בחיים, אני עושה מדיטציה, אני מתפלל, אני הולך לפסיכותרפיה, אנשים עושים המון המון דברים, ובכל זאת, פריצת הדרך, ההרגשה הפנימית של הצמיחה, היא לא מובטחת לנו. יש פה גם איזשהו רגע של חסד, איזשהו רקע, איזשהו משהו שהוא תלוי במקור אחר, שאפשר לקרוא לו אלוהים, שאפשר לקרוא לו איזושהי אינטואיציה, איזשהו שפע שאמור ליפול עליך או להגיע אליך, ולפעמים אדם מאוד מתוסכל כי הוא מרגיש שהוא עובד מאוד מאוד קשה וזה לא בא אליו. אני מניח שאתם זוכרים שעסקנו בשאלה הזאת לא פעם, כמה זה חסד וכמה זה עבודת האדם, ועכשיו לגבי ברכת הכהנים, כולנו מכירים את הרגע הנשגב הזה בבית כנסת, שהכהנים מברכים אותנו, וגם מכירים רבים מאיתנו, ברוך השם, את הרגע הזה שאנחנו מברכים את הילדים בערב שבת, גם כן בברך השם ישמעך. ואני רוצה לשאול אתכם, אותי, את עצמי, מה בעצם המשמעות? זאת אומרת, מה זה אומר שהכהנים מברכים את בני ישראל? מה בעצם קורה? מה קורה כשאני מברך את הילדים שלי? בשביל מי זה? בשביל ההורה? בשביל הילד? איך השפע הזה עובר? מה צריך שיקרה במפגש הזה כדי שבאמת יקרה משהו? ויש פה משהו גם מפתיע, כי לכאורה, כה תברכו את בני ישראל, זה נראה כאילו כמעט טקס מגי, שעומדים כהנים ופותחים את, פותחים לך את הצ'קרות, משהו כזה. אוקיי? אנחנו צריכים לשאול את עצמנו ברצינות מה קורה בעצם כשאדם אחד רוצה להרעיף אהבה, ברכה, שפע על השני, מה צריך לקרות, ואיך המפגש הזה יכול לקרות בצורה מוצלחת. ולעניות דתי, בשאלה המאוד עמוקה הזאת, הטקסטים הבאים יעסקו. אני עושה הפסקה קטנה, מעביר אתכם לאנמיוט, ומישהו רוצה להעיר, לשאול משהו על דברי המבוא שהיו עד עכשיו. אוקיי, אז אנחנו, אני מבין מזה שאתם רוצים שניכנס לטקסט, זה מה שנעשה. חברים, יש לי בקשה, כולם אהובים פה, ואני מאוד שמח שאתם באים מאוד מאוד,
בשביל אלה שמקפידים לבוא בהתחלה, תנסו להיכנס 5 דקות לפני הזמן, כדי שנוכל להתחיל את השיעור בזמן, בשביל אלה שהגיעו בזמן, וגם שיהיה לנו את מלוא הזמן. ככה גם אני יכול לעזור לאנשים שנתקעים ולא הולך להם, אני יכול לעזור להם להיכנס לא על חשבון השיעור. טוב. אפרופו השאלה, מהם התנאים הכי טובים להשפיע שפע על אנשים אחרים? כן, כל מי שמלמד פה, ואני יודע שיש פה לא מעט אנשים שגם מלמדים, מכירים את השאלה הזאת. אז איך אנחנו עושים, איך המפגש הזה קורה בצורה מוצלחת? חברים, בואו נתחיל עם המדרשים שהשפת אמת יתבסס עליהם. זה קצת שונה, אני רק שיניתי את הסדר מהדף שכבר שלחתי למי שביקש, אז זה אותם הטקסטים, אבל שיניתי טיפה את הסדר. אנחנו נלמד את כל המדרשים, את כל המדרש שהשפת אמת מתבסס עליו, זה במדבר רבה. כלומר, מדרש רבה על פרשת נשא. כתוב אחד אומר, יישא השם פניו אליך, וכתוב אחד אומר, אשר לא יישא פנים. כיצד נתקיימו שני כתובים הללו? כן? כתוב בפרשה שלנו, בברכת כהנים, שהשם נותן לנו priority treatment, כן? הוא נושא את פניו אלינו. לשאת פנים, זה אומר, אני נותן לך, אתה VIP אצלי, נכון? זה נשיאת פנים. אבל בכתוב אחר כתוב, על הקדוש ברוך הוא אשר לא יישא פנים, ולא ייקח שוחד, נכון? השם, כל אחד מול השם, כולנו אותו דבר. הוא לא נושא פנים. הכל תלוי בעבודה שלך, במי שאתה. השם לא נותן לאף אחד VIP. כיצד נתקיימו שני כתובים הללו? איך אפשר לגשר ביניהם? אומר המדרש, כשישראל עושים רצון המקום, יישא השם פניו אליך. כשאין עושים רצון המקום, אשר לא יישא פנים. כן, כמו בבריסק, כן, זה צווי דינים, זה שני דינים שונים. הפסוק שאומר יישא השם פניו אליך, זה כשישראל עושים רצון המקום, כשאנחנו מקיימים את, לא יודע, את רצונו, את המצוות אולי, אבל כשאנחנו לא עושים את רצון המקום, אשר לא יישא פנים. אז אין VIP. חברים, מה השאלה שצריך לשאול? האם המדרש באמת עונה על השאלה? האם זה הופך, זה שאנחנו מקיימים את רצונו, זה שאנחנו מקיימים מצוות, זה אומר שאנחנו צריכים לקבל VIP? אנחנו צריכים לקבל את מה שמגיע, מה ש... כן, אני כבר, אני לא רוצה לקרוא את המדרש הזה כמו ילד, שתהיה ילד טוב, תקבל, תהיה ילד רע, לא תקבל. אני כבר קורא את המדרש בעיניים רוחניות. אבל בעיניים רוחניות יש פה שאלה. אוקיי, הבנתי, אם אני עושה את רצונו, כלומר, אם אני בעצם עובד על עצמי ועושה עבודה פנימית, רוחנית, עדיין לא מובן, אני מבין את יברכך, ואני מבין יאר השם פניו אליך, אבל אני לא מבין את נשיאת הפנים, שהשם נותן לך יותר ממה שהתכוננת בפנים. אתם מבינים? כלומר, עדיין במובן מסוים התשובה, השאלה לא עדיין עומדת במקומה. דבר אחר, עוד ניסיון לפתור את הבעיה, יישא השם פניו, כן, סליחה, לא, זה לא אותה בעיה, זה בעיה אחרת, שקשורה למה שאמרתי, יישא השם פניו, וכי הקודש ברוך הוא נושא פנים, ולא כבר נאמר, אשר לא יישא פנים, כן, פה זה לא בהשוואה לפסוק השני, זה פשוט, מה פתאום שהשם נותן VIP למישהו? מה, בגלל שאתה בן של האדמור, בגלל שאתה יהודי, בגלל שאתה מה, אז אתה מקבל VIP? כל אחד צריך לקבל לפי העבודה הפנימית שהוא עושה. אמר הקודש ברוך הוא, כשם שהם נושאים לי פנים, כך אני נושא להם פנים. כיצד? כתבתי בתורתי, ואכלת וסבעת וברכת, ואדם מישראל יושב הוא ובניו ובני ביתו, ואין לפניהם כדי שביעה, ונושאים לי פנים ומברכים.
ודקדקו על עצמם עד כזית עד כביצה, לפיכך יישא השם פניו אליך. מה אומר המדרש? כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. מה אנחנו לומדים מהפשט? אם אתה שבע מהאוכל, תברך. אם לא שבע, אל תברך. נכון? אכלת ושבעת, ואז רק וברכת. ויש בזה גם היגיון. אם אני נשאר רעב, חברים, אם אני אוכל קצת, אני בדיאטה, אני צריך לברך? או אם חס ושלום חסר לי אוכל, אז איך אני אברך? איך אני יכול לברך על זה? ולכן באמת, על פי הלכה, מדאורייתא רק צריך לברך ברכת המזון כשאתה שבע. ככה זה להלכה. מדאורייתא. מדרבנן, קבעו רבנן, שגם אם אכלת קצת כזית או כביצה, ואתה נשארת רעב, בכל זאת תברך. אז אומר, עכשיו, כביכול, זה נפלא, כן? בתורה, כשכתוב, יישא השם פניו אליך, כביכול התורה כבר מגיבה לדין של רבנן. אומר הקודש ברוך הוא, אני כתבתי בתורה ואכלת ושבעת וברכת. אני אמרתי, תברך כשאתה שבע. אבל מה עשו בני ישראל? מה עשו חכמים? הם החמירו. הם קבעו שמדרבנן גם צריך לברך. כשאתה עדיין נשאר רעב, כשאתה לא שבע. כלומר, אנחנו נושאים פנים אל הקדוש ברוך הוא, כביכול, מגיע להשם ברכה כשהוא הסביע אותנו. אבל אנחנו נושאים פנים ונותנים לו, כביכול, יותר ממה שמגיע לו. אנחנו מברכים גם כשאנחנו לא שבעים, אז גם בורא עולם מחזיר לנו בנשיאת פנים. אוקיי? זה הפשט של המדרש. מדרש בעיניי מאוד יפה, אבל בכל זאת, מבחינה רוחנית, קצת קשה להבין מה הסיפור פה. מה זה אומר שהאדם נושא פנים אל הקדוש ברוך הוא על ידי זה שהוא אוכל, ואפילו אוכל מעט ומברך, ומה זה אומר שקודש ברוך הוא מחזיר אותנו, מחזיר לנו באותו מטבע. חברים, האם כולם הבינו מה שלמדנו עד עכשיו, או יש שאלה לגבי, של הבנה על מה שלמדנו עד עכשיו? אם יש שאלה, אז תרימו יד או משהו. אוקיי, נמשיך. אנחנו נדלג עכשיו על הגמרא בברכות ונתחיל עם השפת אמת. בעניין ברכת כהנים, כתוב בפרשת בילעם, אתם זוכרים שבילעם ניסה לקלל את בני ישראל, אבל לא הלך לו. כל פעם שהוא ניסה לקלל, בורא עולם שינה לו את המילים בפה והוא התחיל לברך. אז וירא בילעם כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. אמרתי כבר בשיעורים אחרים שזה פשוט נפלא שחז"ל לומדים המון דברים מהברכות שקיבלנו דווקא מבילעם הרשע. כן? חלק מהברכות הכי יפות שיש לנו בתורה זה בילעם הרשע, שרצה לקלל אבל יצא לברך, ובין היתר אנחנו לומדים מהפסוק הזה שטוב בעיני השם לברך את ישראל. כאילו השפת אמת פה לומד כלל, שהשם אוהב לברך. הוא אוהב להשפיע את שפע שלו עלינו. ובאמת, אומר השפת אמת, התחתונים רחוקים מקדושה עליונה, ואינה יכולה לקבל הברכה, רק על ידי עבודה במקדש. חברים, יש טקסטים רוחניים של השפת אמת שעוסקים באימננציה האלוהית, בנוכחות שלו, בזה שאנחנו רואים אותו בכל רגע. אבל יש טקסטים של השפת אמת שעוסקים במרחק, בחוויה הטרנסצנדנטית, שהאל רחוק מאיתנו, והברכה רחוקה ממני, ואני רוצה כל כך להתקדם מבחינה רוחנית, אני כל כך רוצה לעלות מעלה, ואני לא כל כך מצליח, וזה רחוק ממני. אז הוא אומר, באמת התחתונים רחוקים מהקדושה העליונה, זה נכון. באמת העולם התחתון הוא רחוק מהקדושה, קשה להגיע לשם.
קדושה, אני, כרגע אני מסביר כהשראה רוחנית. ואינם יכולים לקבל הברכה, מאוד מאוד קשה לקבל את הברכה, ולכן, רק על ידי עבודה במקדש, ולכן צריך, כן, בשפה של השפת אמת, רק זה אלא. ואינם יכולים לקבל הברכה, אלא על ידי עבודה במקדש. כלומר, באמת, בגלל זה צריך את עבודת המקדש, כדי לגשר בין העולם התחתון לעולם העליון, שכל כך רחוק מאיתנו. וכמו כן, תפילה במקום תמידים. אבל השפת אמת אומר, נכון, הבית מקדש כבר לא קיים, התפילה שכל אחד עושה בביתו, בבית הכנסת, במקום הקורבנות, קורבנות התמיד, אז גם התפילה יכולה לגשר בין, על הפער הזה בינינו לבין העולם העליון. עכשיו שימו לב, מה בדיוק עושה התפילה? מה עושים הקורבנות? ועל ידי שמעלין ריח ניחוח לשם, אז יש מקום לקבל ברכות. עכשיו הפשט הוא נורא פשוט, כן? הפשט הוא כשאנחנו מביאים קורבן, כתוב בתורה בכמה מקומות, שזה ריח ניחוח לשם. אולי שאלתם את עצמכם כבר, מה זה אומר, ריבונו של עולם? אני שורף קורבן וזה עושה ריח טוב, השם מריח את הקורבן, מה הסיפור? אבל שימו לב לאן השפת אמת לוקח את זה. כדכתיב ביצחק. מה כתוב אצל יצחק? פה כתבתי בסוגריים את כל הסיפור. חברים, יצחק רוצה לברך את עשיו בנו, נכון? ומה הוא אומר לו? לך, תצוד לי גדי, תשחט אותו, תקריב לי אותו, תבשל לי אותו, ותביא לי אותו. כדי שהוא יברך אותו. תראו פתאום לאן השפת אמת לוקח את הסיפור של הקורבנות. יש פה אבא, לא סתם אמרתי, דיברתי על האבא שרוצה לברך את, את הילד ביום שישי בערב, בדברי ההקדמה שלי. יש לנו פה יצחק, הוא רוצה לברך את עשיו, הוא שולח אותו לצוד ציד. מה הסיפור? בשביל מה? ואז אני כרגע מבקש מכם להתעלם מזה שזה יעקב שמתחפש לעשיו, זה כרגע לא חשוב בשבילנו. יעקב שהתחפש לעשיו מגיע, מביא לאבא שלו את הציד כביכול, והוא מקרב את הילד שלו, את עשיו אליו, והוא אומר, ראה ריח בני כריח שדה אשר בערכו השם, ואז הוא מתחיל לברך, ויתן לך אלוהים מטל השמיים. רגע, שאלתי, חברים, שאלתי קודם, מה קורה בין הורה לבין ילד? מה קורה כשאתה רוצה לברך? מה קורה ברגע הזה שיצחק אבינו מקבל את עשיו? למה הוא שלח אותו לצוד ציד? ולמה הוא מגיף אל הריח הזה? ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם. ואז הוא מתחיל לדבר, וייתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ. מה שפת אמת עושה פה? מה שהוא אומר, בואו נקרא עוד משפט, ואז נבין יותר, ואז אני אסביר. והכהן המקריב קורבן מלמטה, לעלות ריח מהתחתונים לעליונים, בזה נעשה הכנה לקבל הברכות. חברים יקרים, מה אומר השפת אמת? האלוהים רוצה לברך, האבא רוצה לברך. טוב בעיני השם לברך את ישראל. כל אבא רוצה לברך את הילד שלו. השאלה, האם הילד שלי מסוגל לקבל ממני משהו? האם התלמידים שלי מסוגלים לקבל ממני משהו? האם הוא נמצא במצב, האם הצלחתי להביא אותו למקום, או האם הוא מביא את עצמו למקום שבו הוא יכול להתברך? שאלתי אתכם, מה קורה בבית כנסת כשהכהנים מברכים אותנו? זה טקס מגי. להפך. הכהן המקריב קורבן מלמטה לעלות ריח מתחתונים לעליונים, בזה נעשה הכנה לקבל הברכות.
מי פה בעצם צריך את הקורבן? התשובה, האדם שמביא קורבן ועושה את המאמץ של הבאת הקורבן, כן, כולם בזמנו היו רועי צאן, החברה החקלאית, אדם לוקח את הגדי שלו ומוכן להביא אותו לבורא עולם, הוא נעשה מוכן לקבל הברכות. חברים, למה יצחק שלח את עשיו לצור צייט? כי יצחק יודע שכדי לברך, הילד צריך להיות במקום שהוא מסוגל לקבל את הברכה. ולכן הוא שולח את עשיו לצור צייט. מה הוא עושה, חברים? הוא מתחבר לעולם של עשיו. הוא לא שולח את עשיו לבית מדרש. תביא לי גמרא ותראה לי שאתה יודע ללמוד. זה לא עשיו. יצחק שולח את עשיו לעשות את מה שהוא יודע לעשות. כדי שעשיו יהיה מוכן לקבל מאבא שלו ברכה. זה לא כל כך פשוט לקבל ברכה מאבא שלו. זה מעורר המון, אתם יודעים, כאילו להיות בעמדה הזאת, מקבלת כלפי אבא ואמא ביום שישי בערב, בגיל מסוים זה לא כל כך פשוט. האם גם להיות תלמיד זה לא כל כך פשוט? כן? זה מעורר גם בנו איזו התנגדות נרקסיסטית לפעמים. למה שאני אקבל ממנו משהו? מה, הוא חושב שהוא יודע יותר? זה לא תמיד קל להיות תלמיד או להיות, להתברך. יצחק שולח את עשיו להיות אקטיבי. בעצם מה הוא עושה? הוא אומר לעשיו, יש לך מה לתת לי, אל תחשוב שרק אני מברך אותך. אתה, יש לך יכולת לברך, אתה, יש לך יכולת להביא לי, לתת לי. וככה הוא מכניס את עשיו למצב שבו הוא יכול לקבל ברכה. תראו את הפסוק המופלא, ראה ריח בני, כריח שדה אשר ברכו השם. איך עשיו הרגיש כשיעקב אמר לו את זה? הוא הרגיש נפלא, הוא רואה זה לא עשיו, זה יעקב, כן? אבל יצחק חושב שזה עשיו. יש פה כמובן נורא מורכבות, שכל זה הרי מדהים. אם תחשבו, אני פה עסוק בלספר לכם כמה מדויק מה שיצחק מנסה לעשות כדי לברך את עשיו. אבל הדבר המטריף את הדעת בסיפור זה שזה בכלל לא עשיו, אלא זה מישהו שמתחזה להיות עשיו. מישהו שהוא רחוק מהשדה, יושב איתם, יושב אוהלים. זה סיפור מאוד מורכב, גם נפשית וגם רוחנית. אבל כשהוא אומר לעשיו מבחינתו, ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם, אתה הבאת לי ברכה. אתה הבאת לי ברכה, ועכשיו אני יכול לברך אותך. אני מקווה שאתם מבינים מהרצף המדהים שהשפת אמת פה עושה, מעבודת בית המקדש לברכה של, של יצחק לעשיו, אתם רואים פה איך שפת אמת מסביר את הקרבת הקורבנות, את עבודת בית המקדש. עבודת בית המקדש מטרתה להכין את ליבנו לקבל את הברכה האלוהית. אוקיי? זה הריח ניחוח. כשכתוב השם מריח את הריח ניחוח, מה שזה אומר, חברים, שהקדוש ברוך הוא כביכול מקבל סימן מאיתנו שאנחנו מוכנים לקבל ברכה. פרשנות בעיניי מאוד מאוד יפה ורוחנית לעניין הזה. מי שקצת מתמצא בספרות הקבלית, בעיקר הזוהרית, אז אני רק רוצה להזכיר למי שמכיר את זה, שזה כמובן מקביל למי נוקבה שעולה מספירת מלכות אל התפארת, ושבעצם על ידי זה המלכות מסמנת לתפארת שהיא פתוחה לקבל. כלומר, יש פה בהחלט גם הארדקור קבלה מאחורי המילים האלה של השפת אמת. אבל זה באמת, אני אומר, בדרך אגב.
נמשיך. ובמדרש כתיב יישא השם פניו, וכתיב לא יישא בנים. כאן כשעושים רצונו של מקום, וכאן שאינם עושים רצונו של מקום, כן? ראינו את המדרש קודם, יישא השם פניו אליך, וכתוב אחד אחר אומר אשר לא יישא פנים, ישראל עושים רצון המקום, אז יישא השם פניו אליך, כשאין עושים רצון המקום, אז זה אשר לא יישא פנים. אומר השפת אמת, פירוש, כשנעשה את רצון למעלה על ידי עבודת בני ישראל. אתם אמורים לקפוץ מהמשפט הזה. כשעושים רצונו, מה זה עושה? מה השפת אמת אומר? מה זה כשעושים רצונו? זה לא להיות ילד טוב שעושה את מה שאומרים לו. שעושים רצונו, זה כשעושים את רצון למעלה, על ידי עבודת בני ישראל. זה לעשות רצונו. חברים, מה השפת אמת עושה פה? הוא לוקח ביטוי שנקרא את רצון, שבחוויה שלנו זה הדבר שהכי לא תלוי בנו. יש את רצון, כן? ואני תפילתי לך השם, את רצון. יש עכשיו את רצון. כן, אסטרולוג יגיד לך, יש לך בשבוע הזה את רצון, כי יש הוונוס ולא יודע מה, הכוכבים נמצאים בזווית מסוימת. אומר השפת אמת, בכלל לא. העת רצון למעלה הוא קורה על ידי עבודת בני ישראל. זה נקרא כשעושים רצונו של מקום. אתם מבינים איך הוא מפרש בצורה מהפכנית את המילה הזאת, לעשות רצון השם. מה זה לעשות רצון השם על פי השפת אמת? זה להתנהג כך שבעבודה הפנימית שלי על ידי עבודת בני ישראל, אני עושה את העבודה ככה שבאמת זה את רצון. למה זה את רצון? כי אני מוכן לקבל את הברכה. אתם רואים פה כמה השפת אמת באופן מאוד מאוד עקבי לוקח את הכל אל האחריות האנושית. וכמו שכתוב בגמרא, ואימתי את רצון בשעה שהציבור מתפללים. הנה, גמרא מפורשת. אל תלך לאסטרולוג לשאול מתי זה את רצון, ואל תחשוב שרק בעשרת ימי תשובה זה את רצון. כשהציבור מתפלל זה את רצון. כן? כלומר, בעצם, כמו שלמדנו קודם, הקדוש ברוך הוא תמיד רוצה לברך את בני ישראל, אבל את רצון, כלומר, מתי באמת זה קורה? זה קורה כשאתה מוכן. שהציבור מתפלל. ומכל שכן בזמן הקורבן, אז הקדוש ברוך הוא מתקרב אל התחתונים. כשאני כן, קורבן, גם במובן הקונקרטי של sacrifice, אבל גם במובן של התקרבות. כשאני מתקרב, אז באמת גם בורא עולם מתקרב אלינו. ועל זה אמרו במשנה אבות, הנה, כמובן, אנחנו עוסקים ברצון השם, אז הוא מביא לנו את המשנה המפורסמת, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. כן? עשה, כאילו האדם, אומרים לאדם, תעשה רצונו, רצון השם לרצונך, ואז יעשה רצונך כרצונו, אז גם השם יעשה את רצונך כרצונו. כמובן שאפשר, אם רוצים, להבין את זה כילדים, כמו בגן ילדים. תהיה ילד טוב, אז אתה תקבל, כן? תהיה ילד טוב, תעשה את רצונך, את רצון השם, הכל בסדר, אז תקבל. אבל לפי הפירוש של השפת אמת, פירוש כרצונו, מה זה אומר שיעשה רצונך כרצונו? שהשם עושה, הופך את רצונך לרצונו? מה זאת אומרת? שרצונו יתברך באמת להשפיע כל חי רצון. כן? השם תמיד רוצה לכולם לתת. כן? להשפיע לכל חי רצון. וזהו, אינו יכול להתקיים רק על ידי עשיית רצונו יתברך שמו. במובן שלמדנו. כלומר, על ידי זה שאתה מתכונן
ויוצר שעת רצון. ואז עשיית רצונך הוא רצונו. כמו שכתוב, טוב בעיני השם לברך את ישראל. חברים, יש לי כל כך הרבה להגיד על זה, אני רק ארמוז לכמה עניינים. אני חושב שכולנו, יש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, איך אנחנו בעצם מברכים זה את זה? איך נוצרת קרבה? איך מתקרבים, קורבן? איך באמת זה קורה? איך אנחנו בזוגיות, אני חושב כרגע על זוגיות, למשל, איך בזוגיות אתה יוצר מצב שבו הרצון עשה רצונך כרצונו, והוא יעשה רצונו כרצונך. איך בזוגיות אנחנו מצליחים ליצור איזושהי סינכרוניות בין הרצונות? כן? אני מקווה שאתם מרגישים גם את העומק של המילה רצון. רצון בקבלה זה לא משהו פשוט. הרצון זה האינטנציונליות הבסיסית ביותר של האדם. ההתכוונות הבסיסית ביותר. ספירת כתר זה נקרא רצון בקבלה. זה הדבר הכי גבוה, הכי הכי שורשי שלנו. הרצון שלי, מה ההתכוונות שלי? כן, בזוגיות, איך כל כך הרבה מטופלים שלי גם, או בטיפול זוגי, אפילו נגיד רוצים להגיע ביחד למצב זוגי או ליחסי אישות, איך יוצרים את זה ככה שזה יהיה באמת רצון, רצונך, רצונה ורצונה, רצונך? איך יוצרים דינמיקה? איך מגשרים בין שני עולמות? איך לוקחים דבר כל כך רגיש ופגיע, שזה רצון של האדם? איך הופכים את זה למשהו שבאמת יש מפגש? זה כל כך רגיש הדבר הזה, כל כך בקלות אפשר לקלקל אצל השני את החשק, אפשר לגרום לשני להרגיש שאתה מאלץ אותה, או היא מאלצת אותך, וברגע שיש אילוץ, אין חירות, אין חירות, אין רצון. נגמר, רצון וחירות זה ביחד. אם ברגע שיש אילוץ, אין רצון. כשאני מברך את הילדים שלי, ביום שישי בלילה, איך אני עושה את זה? איזה אנרגיה אני מביא? אני זוכר מטופל שסיפר לי שהוא לא יכול לסבול שאימא שלו מברכת אותו. הוא לא יכול לסבול את זה. בערב יום כיפור, או ביום שישי בלילה. עכשיו, למה הוא לא יכול לסבול את זה? הוא גדל בבית דתי-לאומי, ואימא שלו התחרדה, וההתחרדות שלה היא מאוד מאוד קונפליקטואלית במשפחה. הילד מרגיש באיזשהו מקום שבגלל שהוא לא נהיה חרדי, היא לא מקבלת אותו. רק מי שחרדי הוא באמת שווה, והוא לא שווה בינה. עכשיו היא מנסה לברך אותו, אבל מה היא עושה? הוא מתאר לי את זה, זה מקפיץ. היא מברכת אותו, אבל היא אומרת את הברכה בקול רם, והיא אומרת אותה בהברה חרדית. יבורך אחו השם וישמר, יואר השם פונו ואלך ויכולה, או יישוא השם פונו ואלך ויושם לכו שלוים. כן? עם אוי חזק, שלוים. עכשיו, אין בזה בעיה, זה בסדר גמור, כל אחד. אבל ריבונו של עולם, זה רגע של התחברות. את לא שמה לב שהילד שלך מרגיש שכשאת מברכת אותו ככה, עם ברכה שהיא זרה לחיים הרוחניים שלו, זה זר לילדות שלו, שהוא גדל איתך. הרי הוא גדל איתך לא בצורה חרדית. אז הוא חווה את זה ככפייה. הוא חווה את זה כמשהו שלא יכול לסבול, הוא לא יכול לקבל את הברכה הזאת. עכשיו, אם האמא הזאת הייתה אצלי בטיפול, אז הייתי מנסה לעזור לה למצוא לזה פתרון. היא יכולה למשל להגיד את זה בקול נמוך לעצמה, אז הוא לא חייב לשמוע את זה. או יכולה בשבילו להגיד את זה בעברה. תחשבו עוד פעם על יצחק ועשיו, חברים.
אני מקווה עכשיו שאנחנו מבינים כמה הדבר הזה הוא מדהים, שעשיו נשלח על ידי אבא שלו לעשות את הדבר הכי גס, שאולי לא התאים אפילו לאבא שלו, אולי לא, אולי יצחק היה אדם רוחני יותר, ולא התאים לו שיהרגו פה גדי, ושיבשלו אותו, וישחטו אותו, אני לא יודע. אבל מה שבטוח, שיצחק התחבר, התחבר לעולם של עשיו, ורק אז הוא בירך אותו. מקווה שאתם רואים כמה הדבר הזה עמוק, גם ביחסים זוגיים בין בני זוג, וגם בין, ביחס בין הורי, וגם גם הכהנים שמברכים את הקהל, תדעו לכם שבספרות הקבלה, בזוהר, כתוב שכהן שמסוכסך עם אחד מבני הקהילה שלא יעלה לברך. אתה לא יכול לברך. איך תעמוד על הדוכן ואתה מסוכסך עם מישהו? אתה לא יכול לברך ככה. ובאמת, הלכה, אגב, ככל שידוע לי, לא, לא, זה לא נפסק שככה. אתם יודעים שההלכה לא הולכת דווקא לפי הזוהר, לרוב לא. אבל זה רעיון מדהים, כן? אתה לא יכול לעמוד בתוכן, ויש מישהו בקהל שאתה לא יכול לברך אותו מכל הלב. אז אל תעשה את זה. אוקיי, אני ממשיך בטקסט, ואז אחרי ה... כשנסיים את הטקסט, את החלק הבא, אני אשמח לשמוע אתכם, את הערותיכם. וגם מה שכתוב במדרש, על ידי ישראל שנושאים לי פנים ואחים על כזית כביצה. אתם זוכרים? שאלנו, למה השם יישא פניו אלינו? אז אומר הקדוש ברוך הוא, הרי גם בני ישראל נושאים לי פנים. כן? כי כתבתי בתורה, ואכלת ושבעת וברכת, ואדם ישראל יושב ובניו וביתו, נננה, והם נושאים לי פנים ומברכים, גם כשהם לא שבעים, ודקדקו על עצמם עד כזית, עד כביצה. לפיכך, גם אני השם יישא את פניי. ערך השפת אמת יסביר את זה. וגם מה שכתוב במדרש, על ידי שישראל נושאים לי פנים וברכים על כזית, כביצה. העניין הוא מאחר שבני ישראל רוצים להידבק תמיד אל השורש. ולכן כל שיש להם קצת צביעה מברכים, כדי שלא יהיו נפרדים מן השורש. לא ברור. אני יודע, אני יודע. מה שהוא אומר, הוא אומר, בעצם, אדם צריך להיות שבע כדי להתחבר לבורא עולם. זה מאוד מאוד קשה להתחבר לבורא עולם מתוך מחסור, תחושה של מחסור. אבל בגלל שבני ישראל כל כך רוצים להתדבק אל השורש, כן, גם זה ביטוי יפה, להתדבק אל השורש, אז גם כשהם רק, יש להם קצת צביעה, הם מברכים כדי שלא יהיו נפרדים מן השורש. כן, הוא מדבר פה, אני חייב להגיד לכם, אני לא באות לי המילים המדויקות להסביר את המילים האלה, הדסה לא סתם אמרת, זה לא מובן. אני, זאת אומרת, בפשט זה מובן מה הוא אומר, כן? בפשט הוא אומר, אנחנו מחמירים ונושאים פנים אל השם, אבל יש פה עניין רוחני שהוא אומר. הוא אומר שכאילו, אולי אני אחזור לזוגיות, בסדר? אז אולי יותר קל לי לדבר על הזוגיות בעניין הזה. מתי אתה מרגיש שהשני פותח לך את הלב? האם הוא חייב להסביע אותך במילים טובות, באהבה, או האמת, בסדר, אשתי, הבת זוג שלי הייתה, לא יודע מה, היא קצת השתדלה, האמת שאני עדיין לא שבע. אבל בכל זאת הרצון שלי כבר מתעורר אליה. יותר קל לי להסביר את זה במשל מאשר בנמשל. אבל במשל אני חושב שזה מובן, נכון? שכאילו, אני מנסה לקבל, להגיב רוחנית ונפשית אל השני, גם כשהוא נותן לי קצת.
כשהוא עשה צעד קטן לכיוון שלי. כן? אז לכן גם הקודש ברוך הוא מתקרב להם, זה אומר שאם אנחנו יכולים להתקרב אל השם גם מתוך מקום חסר, ואני לא בטוח פה האם החוסר פה זה בפשט רק הלחם שאנחנו אוכלים. אני חושב שהכוונה גם שאנחנו מרגישים עדיין מורבים מבחינה רוחנית, ובכל זאת אני נותן את עצמי לקשר הזה עם בורא עולם, אז גם הוא מתקרב אליי לפני משורת הדין, יותר ממה שמתאים למה שעשיתי. אבל אני מודה שלא הסברתי את זה מספיק טוב, ואם אחד מכם ירגיש שהוא רוצה להסביר את זה יותר, אני אשמח עוד מעט לשמוע. ואיתה, ופה הוא מצטט משנה בירושלמי, שמאוד מפורסמת, וכבר למדנו אותה לא פעם פה בשפת אמת, מן דאכיל דלאו דילי, בהית להסתכו לבי. מי שאוכל ממה שלא שלו, הוא מתבייש להסתכל בו, במי שנותן, אוקיי? אם אני אוכל, מקבל ממך לחם של רחמנות, לא מתוך זה שבאמת מגיע לי, לא באמת שאני, הקשר, אני בצורה כזאת בקשר, שבאמת הרגש שלך מתעורר אליי, אלא אני אוכל את הלחם, אבל זה מתוך רחמנות, אז אני מתבייש, צריך להתבייש להסתכל בפנים שלו. השפת אמת הרבה מצטט את המשנה הזאת כדי לבטא את הרעיון הבסיסי שאנחנו אומנם מקבלים את החיים שלנו ואת האוכל שלנו, את המזון שלנו, את השמש, את האוויר, כביכול בחינם מהשם, אבל בכל זאת אנחנו חייבים לעשות איזו עבודה רוחנית כדי לא להתבייש מזה שאנחנו מקבלים את כל זה בחינם. ולכן רצה הקדוש ברוך הוא שיקבלו בני ישראל הברכות מתוך מעשיהם הטובים. ואז יישא השם פניו, שיקבלו הברכות פנים בפנים בליבושת. כן? זה ברור מה הוא אומר. מה שהוא אומר, אנחנו מקבלים הרבה גרטיס. הרבה גרטיס, הרבה אנחנו מקבלים בחינם. המון גם רעיונות יפים שעולים לנו, המון יצירתיות. אבל אם תעשה עבודה רוחנית, ואתה על ידי זה מתקרב אל השם, אז א' הוא יתקרב אליך יותר, כי אתה עושה את רצונך רצונו, והוא יעשה את רצונו לרצונך, אבל גם אתה, זה באמת משהו שהוא בא מעבודה שלך, ולא משהו שאתה מקבל חינם. ואיתה בברכות, לשם הארץ הוא לא אהב, הארץ נתן לבני אדם. יש שני פסוקים בתהילים, אחד זה, לשם הארץ ומלואה, תבל ויושבבה, כלומר, הארץ שייכת לשם, אבל בהלל אנחנו אומרים, השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. יש פה כביכול סתירה. אז של מי שייכת הארץ? לשם, לשם הארץ ומלואה, הוא נתן אותם לבני אדם. אומרת הגמרא, כאן לפני הברכה, כאן אחרי הברכה. כלומר, לפני הברכה, הארץ היא רק של הקדוש ברוך הוא, אבל אחרי שאנחנו מברכים, אז הארץ נתן לבני אדם. ולכן על ידי ברכת המזון מקבלים הברכה בדין, ובעין יפה ובלי בושת כנעל. כן? ולכן, כלומר זה אותו רעיון, אני לא צריך עוד פעם להסביר את זה עכשיו את הגמרא הזאת יותר מדי, אבל הרעיון זה אותו רעיון, שהארץ ניתננת, באמת ניתנת לנו, היא של בורא עולם, אבל בורא עולם נותן לנו את העולם שלנו. אבל ככל שאתה יודע לברך יותר ולעשות עבודה פנימית, ככה החיבור שלך לדברים יהיה ממקום בוגר יותר, לא כמו ילד שצריך להתבייש לקבל דברים בחינם, אלא מתוך עבודה הנפשית שלך. עד כאן החלק הזה של השפת אמת, ואני אשמח מאוד לשמוע, לפתוח את זה ולשמוע את מחשבותיכם.
אני יכולה להגיד משהו? בשמחה. כן. עולה בי הזיכרון של ליל הסדר האחרון, שחגגתי לבד, ועשינו, זה היה אחד הזומים הראשונים שעשינו בערב חג, אבל זאת הייתה התרגשות מאוד גדולה לראות את כולם, אבל אחר כך לשבת לבד ליד שולחן הסדר, שהיה מאוד עוצמתי, ואני לא ארחיב כרגע, אבל אני חושבת אחד הקשיים, אחד הרגעים שכל כך חסרו לי, זה הרגע של ברכת הבנים והנכדים. זאת אומרת שיש דברים שאפשר לעשות אותם בזום, אבל זה לא אותו דבר. המגע, להניח את הידיים על הראשו של בן, של בת, של נכדים, של נכדות, הרגשתי את עוצמת החסר. וגם אם אני לא מבינה עד הסוף את המשמעות, אבל אני חווה אותה מאוד מאוד חזק, חוויתי אותה מאוד מאוד חזק, דווקא כשהיא נעדרה מהסדר. היא נשארה מחוץ לסדר, וזה היה רגע לא פשוט. נכון. כן, הדסה, בטח מזדהה. אפשר לקרוא את האגדה, אבל אי אפשר לעשות כאילו אנחנו מברכים את הבנים, את הילדים. יש דברים שלא הולכים בזום. נכון. הברכה, כמו שבאמת השפת אמת מלמד אותנו, ה-fine tuning הזה, הנפשי והרוחני והפיזי, כמו שאת אומרת. תראי כמה יצחק, כמה זה פיזי. נכון. הוא מריח את ריח השדה. מאיפה? זה מהגוף, כאילו, של הבן שלו, הבגדי הצייד שלו. כן? זה משהו שמה לעשות, ריחות עדיין לא עוברים בזום, והאנרגיה... אפשר להריח את ריח השדה. כן, נכון. מי עוד? כן, דבורה. כן, דבורה. לא שומעים אותך. את צריכה לשנות את עצמך למיוט, לאן-מיוט, אם את רוצה לדבר. טוב, עכשיו שומעים? עכשיו שומעים. האמת היא שמעולם לא הבנתי ככה את הרצון של יצחק בצייד ואת את המילים שלו, ראה ריח בני כריח השדה. אני חשבתי שהוא אוהב צייד בגלל שאני לא רואה בו אדם רוחני. אני חושבת שהוא עשה אנטיתזה מהעקדה, והוא הפך להיות חקלאי, הוא איש של עבודה, של החוץ, לא של בית מדרש, ככה אני רואה אותו, ודווקא אני אוהבת אותו ככה. אבל מה שאתה אמרת, שבשביל להתקרב לאסב, הוא צריך לתת לאסב את ההרגשה שהוא אוהב את העולם שלו, ושהוא, מה אני אגיד, מעריך שהוא אוהב, מספיקה המילה אוהב, היא מילה ענקית, שהוא אוהב את העולם שלו, על כל הגוונים, על הגוון של ריח שדה, ועל הגוון של ציד. ורק ככה באמת נוצר המפגש. אני ממש חושבת שזה רעיון נהדר, ממש, באמת, מאוד מוצא חן בעיניי. יופי, ובוא נגיד ככה, יצחק, מה שאת אומרת ומה שאני אומרים עליו, האמת שאנחנו לא יודעים, כי התורה כמעט ולא אומרת שום דבר על יצחק, אבל על עשיו אנחנו יודעים שהוא איש צייד. כלומר, בטוח שיש פה התחברות לעולם של עשיו, זה בוודאי. כן, ותמיד מרגיז אותי שמתייחסים אליו כאל רשע, כי אני חושבת שהוא באמת
אהב את יצחק. גם רואים את זה שהוא מוכן לעצור את הנקמה שלו כדי שיצחק לא יצטער. אני חושבת שהוא היה אדם יצרי, נכון? אבל הוא יצרי גם באהבה שלו, כך אני חושבת. כן, יפה. יש לי גם הרבה סימפתיה לעשו, את פה, אנחנו באותו צד. כן. אצל יעקב אני לא רואה בכלל אהבה, אני מוכרחה להגיד. חוץ מבחורה צעירה יפה שהוא רואה אותה. אני לא יודעת אחר כך אם הוא אהב אותה. אבל עשו הוא יופי באמת. כן. יפה. עוד מישהו שרוצה להגיד משהו על ההתחברות, על הברכה, על מה, על הפיינטיונינג בינינו לבין העולם העליון מצד אחד, והפיינטיונינג בינינו לבין הזולת, הילדים, ההורים. אני רוצה להגיד, רב גבי, זאת קריאה מאוד מאוד מעצימה, שבאמת נותנת הרבה כוח לנו, כן? זה לא כמו שאתה אמרת בהתחלה, איך שבדרך כלל אנחנו מבינים את רצון, כן יהיה את רצון, לא יהיה את רצון, לא תלוי בנו, מה יהיה, כן, אנחנו יכולים, אלא ההתארות הדלטטה הזאת, זה משהו שבאמת נותן לנו הרבה agency, ונותן לנו הרבה עוצמה, ואני חושבת שזו קריאה מאוד מעודדת. כן, אני מאוד מסכים, וזה מאוד שפת אמת, שפת אמת מאוד מאוד מדגיש את ההתראות הדלטטה, ההתעוררות שלנו. בעצם הוא אומר, בורא עולם תמיד, האבא תמיד מוכן לתת, אוקיי? זה לא השאלה. העולם הרוחני פרוס לפנינו ובתוכנו. השאלה אם אנחנו מצליחים להיפתח אליו. יופי, ברשותכם, אנחנו התחלנו מאוחר, נלמד עוד תורה קצרה, שקצת משלימה את התמונה. אני מחזיר לכם, רגע, קודם כל אני אעביר אתכם למיוט, share screen. אוקיי, הנה, תורה קצרה. תעשו לי הנהון, אתם רואים את הטקסט? כן? טוב. במדרש, יישא השם פניו, וכתיב לא יישא פנים, כאן כשעושים רצונו של מקם וגם שלו. כן, זה מה שלמדנו כבר, וכתבנו כבר מזה במקום אחר, כי כשעושים רצונו של מקום, מה צורך לנשיאת פנים? כן, כבר שאלתי במקום אחר, הוא אומר, אם עושים רצון של מקום, אז למה צריך נשיאת פנים? לפי הפשט, אם אני רוצה את רצון של המקום, אם אני עושה רצונו של אלוהים, אז זה לא מדובר בנשיאת פנים, מדובר בקשר הדדי. זה כבר לא, זה כבר לא VIP. אז הוא אומר, רק שיקבל הקודש ברוך הוא המעט עבודה כמו הרבה. פה הוא נותן לנו, פותח לנו עוד משהו. הוא אומר, למה עדיין, נכון, אתה צריך לעשות את רצונך כרצונו, אתה עושה טיונינג בין הרצון שלך לבין הרצון של העולם הרוח, של הבורא, של האלוהים, אבל עדיין מדובר בנשיאת פנים, יישא השם פניו אליך, כי בורא, כי השם מקבל את המעט עבודה כמו הרבה. כן? תפתח לי, איך אומרים? תפתח לי פתח של מחט, ואני אפתח לך בגדול. רק תעשה קצת עבודה, קצת. והוא עצמו, מה שכתוב במדרש, הם נושאים לי פנים. והוא אומר, זה מה שהמדרש אומר, שבני ישראל נושאים פנים לבורא עולם על ידי זה שהם מברכים בערכת המזון גם כשהם לא שבעים. פירוש, הכלל, כפי מה שאדם עצמו שמח, זה מדהים. עכשיו עוד פעם, איך הוא מסביר עכשיו את העניין הזה שבגלל שבני ישראל מברכים גם כשהם לא שבעים, אז גם בורא עולם נענה גם לקצת עבודה של האדם. פירוש הכלל, אני מסביר לכם עכשיו את הכלל. כפי מה שאדם עצמו שמח במעשה הטוב, וחביב בעיניו שזכה לעשות רצון המקום, הן רב, הן מעט,
כמו כן מקבל הבורא יתברך ממנו בסבר פנים יפות. והאמת כי הוא לאות על פנימיות שבאדם, שמשם באה שמחה. מה הוא אומר? מה הכלל? הכלל הוא שאנחנו צריכים ללמוד לשמוח מהצלחות הכי קטנות שלנו בחיים, ובמיוחד בתחום הרוחני. כן? זה מה שהוא אומר. כפי מה שאדם עצמו שמח במעשה הטוב וחביב בעיניו, שזכה לעשות רצון המקום, הן רב, הן מעט. אתם מבינים איך הוא מסביר את ברכת המזון? הרי פה זה בדיוק איפה שצריך נורא להיזהר להבין את השפת אמת עד הסוף. הרי מה הוא שאל? הוא אומר ככה. הוא עצמו מה שכתוב במדרש שהם נושאים לי פנים. כלומר, עכשיו הוא הולך להסביר את המדרש שאומר מה זה מבטא שבני ישראל מברכים ברכת המזון גם כשהם אכלו מעט, כשהם לא שבעים. פירוש הכלל, אני לומד מזה כלל, כפי מה שאדם עצמו שמח במעשה הטוב וחביב בעיניו שזכה לעשות רצון המקום, הן רב הן מעט. כמו כן מקבל הבורא יתברך ממנו בסבר פנים יפות. כלומר, האדם שמברך גם כשהוא לא שבע, זה לא להגיד תודה על השם. מדובר פה ביכולת לשמוח מהיכולות המועטות של עצמי. פתאום אתה מבין איך השפת אמת בכלל מבין את ואכלת ושבעת וברכת. הוא אומר, גם כשהוא אומר, אמנם התורה אומרת לך שרק מתוך שובע אתה יכול להתעלות מבחינה רוחנית, אבל האדם שיכול לשמוח אפילו במעט עבודה שהוא עשה, הוא קצת התגבר על יצרו, הוא קצת ניגש לאשתו אחרי מריבה ומחייך ושם לה יד על היד ומנסה להתפייס, אפילו צעד הכי קטן, אם אתה מסוגל להעריך את הצעדים הקטנים שאתה עושה, אז גם בורא עולם יכול להעריך את הצעדים הקטנים שאתה עושה. והוא אומר, והאמת, כי הוא לאות על פנימיות שבאדם שמשם באה שמחה. הוא אומר, כי בעצם שמחה אמיתית זה בא מהפנימיות שלך. ואם עשית צעד קטן, אבל אתה מצליח לשמוח משמע שהגעת למקום הנכון, שזה הפנימיות שלך. כלומר, אפרופו מה שדליה אמרה קודם על העצמת האדם, זה מעצים אותנו מאוד. שפת אמת אומר, תפסיקו כבר עם הנוירוטיות שלכם, תפסיקו להגיד, זה לא מספיק, אני לא עשיתי מספיק, אני לא בעל מספיק טוב, אני לא אבא מספיק טוב, אני לא יהודי מספיק טוב, אני לא. תשמח על הדברים הקטנים שאתה עושה, ואם אתה שמח, כלומר, אם אתה מברך גם כשאתה לא שבע, תדע שגם בורא עולם יישא לך פנים. הוא גם ייתן לך הרבה יותר, הוא יפתח לך את השער אליו הרבה יותר מאשר המעט שהצלחת אתה בעבודתך לעשות. כן, אני מדמיין פה את השפת אמת, יושב עם החסידים שלו, ואומר להם, חבר'ה, תפסיקו לשגע את עצמכם. האלוהים, את רצון, אנחנו יוצרים אותו. תעבוד קצת ויהיה את רצון למעלה, תעבוד קצת ותהיה שמח עם מה שעשית, והשמחה שלך כבר תפתח את כל השפע. וזה שכתוב וישם לך שלום, כי בחינת השלמות הוא הנקודה האמיתיות, שבכל הערה מועטת נמצא הכל. כן?
שלמות, דבר שלם, זה כמו הולוגרמה, בתוך כל חלק של הדבר השלם, יש כבר את השלם כולו. אם הצלחת לעשות צעד אחד, ועשית אותו מהלב, הצעד הזה כולל בתוכו את כל השלמות של כל מה שאתה רוצה להגיע אליו. ולכן אתה יכול לשמוח. וזה עניין שנקרא הקודש ברוך הוא שלום, שהוא שלמות הכל. בגלל זה השלום ביהדות זה נחשב אחד משמותיו של בורא של הקודש ברוך הוא. כן? שלום זה ממש נקרא אחד מהשמות של השם. וכששיש... עשיו, בגימטריה. מה? גם עשיו בגימטריה, לפי בעל התורים. הגימטריה של שלום ו... עשיו, שהזכרנו אותו קודם. הוא? מה, זה עשיו ושלום? כן? כן, כן, תכף אני אמצא לך את הציטוט המדויק. וואו, טוב, מדהים. וכשיש לבני ישראל זאת השלמות, אם כן נחשב נקודה קטנה כמו הרבה, והבן כל זה. הוא אומר, הבן כל זה. תבין, תבין, שאם אתה עושה צעד קטן, העולם ככה שבצעד הכי קטן נמצא הכל. ולכן אל תחשוב כל הזמן על מה שלא עסקת ולא עשית מבחינה רוחנית. אלא תחשוב שכל צעד הוא, יש פה בעצם את הכל. ובגלל זה השלום זה אחד מהשמות של, של בורא עולם. כי בעצם הנקודה האלוהית נמצאת בכל דבר קטן. אם אתה חי את הדבר הקטן עד הסוף, חיית את הכל. כל רגע של אהבה, כל רגע שאהבה... חבר'ה, אני הרי לא צריך להגיד לכם, כמה שווה רגע של אהבה עם הבת זוג, כמה שווה רגע של אהבה עם הילדים. ואל תגיד, אוי, אבל זה מה, היה מתחים כל השבת, ורק ככה פתאום בסעודה שלישית ישבנו, ופתאום היה איזה קרבה בין כולם. יופי, זה הכל. יש לך כבר הכל, אומר השפת אמת. ואם אתה עושה את זה מהפנימיות, אז השמחה היא הסימן שבאמת עשית את זה נכון, כן? זה, שוב, אני מאוד מסכים עם דליה, מדובר פה באמירות מאוד מאוד חיוביות, מאוד חסידיות, במובן הטוב של המילה, של שמחה, של לשמוח על הדברים הקטנים, כן? זה הסיפורים שאתם מכירים של האיש הפשוט שהולך לבית כנסת ואומר את האלף בית, כי הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע להתפלל, ואז יש סימנים משמיים שזו התפילה, זה הכל, יש שם את הכל. אתה לא צריך להיות משה רבינו, אתה צריך להיות אתה ואני, והעבודה שאתה מצליח לעשות, גם עם עצמך, גם עם המשפחה שלך, גם מול האלוהים, זה כל מה ש... זה... אז יש שם את הכל. בורא עולם נמצא שם. זה השלום. וישם לך שלום. וישם לך שלום, זה אומר בהקשר הזה, שתרגיש שלום עם, עם העבודה הפנימית שאתה עושה, עם העבודה, עם הדרך שלך בחיים. תרגיש שלום. זה שלם. הוא אומר, לא צריך יותר. השלמות כבר שמה. אוקיי, חברים, פותחים את זה לפעם האחרונה. מי רוצה עוד להעיר באלף, בעין? ששמתי לך בצ'אט את הציטוט. סליחה, דליה? רק תראה ששמתי לך בצ'אט את הציטוט על עשיו ושלום. יופי. איפה אני רואה את הצ'אט? זו השאלה. אם לא קשה לך, תשלחי לי אחר כך בוואטסאפ. בטח, כן. טוב. חברים, מישהו רוצה... אני... כן, בבקשה, דבורה. רציתי לסכם את הדברים, אבל... כן. עכשיו זה בסדר? או... כן. זה מזכיר מאוד מה שאומרים היום,
שאדם צריך לא להיות בדוינג, אלא בביינג, והאדם צריך להתפעל מענף ומפרח, ולהרגיש שזה פשוט הוא חווה את כל היופי שבעולם. זה נשמע כל כך מוכר, אבל אני חושבת שהוא אמר את זה לפני כולם. הוא אמר את זה לפני כולם. אנחנו מדברים על דברים שנכתבו במאה ה-19. כן. וזה כל כך מודרני, ממש. כן. זה משהו בעיניי בין רומנטי, זה שייך לתקופה רומנטית, של ה-19, אבל יש בהחלט גם היבטים פוסט-מודרניים, שבסופו של דבר הכל תלוי בהתכוונות הפנימית. כן, בהחלט. עוד מישהו? כן, נעבה. רציתי לומר שכתוב בברכת הכהנים, זאת אחת הברכות שצריך לעשות אותן באהבה, כלומר, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. כן. אז מתחבר לדברים שדיברת, שצריך להיות חיבור בעת הברכות. ממש כך. ממש ממש כך. האהבה היא ממש הכרחית כדי שהחיבור הזה קורה. גם פה, במקומות אחרים, השפת אמת שואל, אבל מה, למה צריך את הכהנים בעצם? כאילו, הרי הוא כל כך לא חושב מגית, אתם מבינים? השפת אמת רחוק מחשיבה מגית כמזרח ממערב, זה אומר, למה צריך אנשים שיעמדו שם ויעשו לך את הטקס הזה? כן? והוא אומר, זה קשור לחיבור. אנחנו זקוקים לאבא, אנחנו זקוקים, למה הילד, הבן שלי צריך באמת שאני אברך אותו בערב שבת? אבל זה בגלל החיבור. זה, כן? כמו שגם שרה אמרה, בעליל הסדר. יש דברים שקורים בגלל שיש חיבור בין בני אדם. אז הכהנים, הם מקבלים את התפקיד. לפתוח את הברכה הזאת לכולם, לא שהם מברכים, כן? אלא שהם יוצרים אווירה כזאת בכנסת שהלבבות נפתחים מתוך החיבור האנושי הזה שמאפשר את זרימת השפע. בסופו של דבר בזה מדובר. טוב, תודה רבה על ההשתתפות. תודה לך, תודה. ברצון. תודה רבה. לילה טוב, שר כוח. שר כוח, באמת. לילה טוב. תודה רבה, גבי, לילה טוב. ברצון, לילה טוב.